לדור עמו. זהו שכתוב בכל המקום אשר יוצאים את שמי וגומר, ולא עוד, אלא ששונאיו נופלים לפניו, וכבר העמידו. שמחו את ירושלים וגומר, ומשום שהשמחה אינה נמצאת, אלא בזמן שישראל נמצאים בארץ הקדושה, ששם מתחברת אישה ובעלה, ואז היא שמחת הכל, שמחה של מעלה ושל מטה. ובזמן שישראל אינם נמצאים בארץ הקדושה, אסור לאדם לשמוח ולהראות שמחה, שכתוב, שמחו את ירושלים וגילו בה. וגילו בה דווקא. רבי אבא ראה אדם אחד שהיה שמח בריטרוניה שבבבל, בעט בו. אמר, שמחו את ירושלים כתוב. בזמן שירושלים בשמחה צריך האדם לשמוח. רבי אלעזר לטעמו שאמר, שמחו את ירושלים, היינו שכתוב, יבדו את השם בשמחה. אומר הזוהר הקדוש עוד, כתוב אחד אומר יבדו את השם בשמחה, וכתוב אחד אומר יבדו את השם ביראה, בגילו ברדה. מה בין זה לזה? מתי ביראה, מתי בשמחה? הוא משיב אלא כי כאן בזמן שישראל שורים בארץ הקדושה, וכאן בזמן שישראל שורים בארץ אחרת. יבדו את השם ביראה, זו כנסת ישראל בזמן שהיא בגלות בין העמים. אז איזה נפלא זה שכל הדרשה פה של הזוהר הקדוש, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה. לשמוח בשמחת שחרורה של ירושלים, זכינו לחזור, אומר הזוהר הקדוש, השמחה נמצאת רק כשאנחנו פה בארץ הקדושה. זה הזמן לשמוח, לראות בבניינה של ירושלים, ברוך השם. טוב, נחזור לאורות הקודש. אנחנו נראה עמוד רשת המדי. אני אצלם רגע, רשת המדי, פשוט? אז כן, אז רשת המדי וגם, אז אולי נתחיל מקוף למדי. קוף למדי? כן. שניות הנפשות. רק את העמוד הראשון, קוף למדי ורשת המדי. נתחיל מקוף למדי. אנחנו מכירים, יש מושג כזה של התניא, שעליו, התניא מתבסס שלכל אדם יש שתי נפשות, נפש אלוקית ונפש בהמית. והרב קוק מרחיב פה בשתי פסקאות על המשמעות האדירה של הידיעה הזאת. אומר הרב כך, אין לשער, אני מתחיל בעמוד קוף למדי דווקא, אין לשער גודל ערכה של הידיעה הרזית. יש את זה בוואטסאפ, מי שרוצה. בדבר שתי נפשות, הקדושה והטמאה אשר לאדם. ואיך שכל אחת שואפת להגדיל ממשלתה בגבייה האנושית. זאת אומרת, יש באדם שתי נפשות, וכל נפש נלחמת על האדם. מי תיקח את האדם? יש נפש שאומרת לאדם, תישן עוד קצת, תאכל עוד קצת, עוד עוגיה, עוד כוס קפה, עוד לנוח. ויש לאדם נפש אלוקית שאומרת לו, תעזוב את זה, לך תלמד תורה, תוסיף עוד לימוד. ואיך שכל אחת שואפת להגדיל ממשלתה בגבייה האנושית, בהשתלטות על הגוף של האדם, כי רק בהבנה זו נוכל להביט אל מסתרי הנפש ולהבין עלילות בני אדם. מה אנחנו עוברים? מה זה כוח המשיכה הזה שנמצא בתוכנו, ולאום מלאום יאמץ, שיש באדם עצמו מין תכונה כזאת של מלחמה פנימית, שלפעמים רצון לקדושה ולתוספת רוחנית, ולפעמים רצון לרדת. כשאדם מבין שיש בו שתי נפשות בתוכו, מתחולל מאבק בתוכו, שני כוחות, שכל אחד מושך לכיוון אחר, רק בהבנה זו נוכל להביט אל מסתרי הנפש ולהבין עלילות בני אדם. והחוכמה המוסרית על ידי הכרה זו נוכל בביטחה לנהל את מעשיה באין דרך של סתירות. זאת אומרת, מצד אחד זה סתירת הסתירות, אבל מצד שני, כשאדם יודע שיש בו קריאות, מחשבות, ערעורים שמורידים אותו למטה,
כשאדם שואל את עצמו, רגע, מי אני? מי אני? מה, אני אדם שפל? או שאני אדם מרומם? אני אדם נמוך? או אדם גבוה? התשובה היא, גם וגם. יש בי שני כוחות, והאדם צריך לחזק את הנפש האלוקית שלו על פני הנפש הבהמית שלו. וכשאדם יש בו נפש בהמית, הוא לא אומר מאיפה זה הגיע, הוא אומר, אני יודע, יש בי כוח כזה ויש בי כוח כזה. והתפקיד שלי לחזק את הנפש האלוקית שלי. והחוכמה המוסרית על ידי ההכרה הזו תוכל בבטחה לנהל את מעשיה באין דרך שצריך. פה הרב מוסיף עוד פסקה בפסקה הראשונה של שניות הנפשות והרוחות. הוא מוסיף עוד מדרגה, אני לא יודע כמה אני מבין בזה, אבל משהו, הרב אומר ככה. ולמעלה מזה באה הידיעה על דבר הנפש הקדושה בעצמה, ששתי רוחים, רוחא דעלמא דין ורוחא דעלמא דעתי. רוח של העולם הזה ורוח של העולם הבא. וראוי להכיר ששתי רוחות הללו, שתיהם חלקים בנפש הקדושה של האדם, גם הם נוהגים קצת מלחמה ביניהם. אלא שהיא כבר מלחמה של שלום, מלאה אהבה וכבוד, שכל רוח רופש לחברו. אבל שניים הם, ובזמן שהאחד מתגבר, ושאיפות עלמא דעתי מתמלאות בלב בכל גובהן, לא יוכל אז רוח דעלמא דין להמשיך כל כך את מעשיו, גם את המעולים שבהם. ובזמן שרוח דעלמא דין מתגבר, אז יושב הוא ממרחק רוחא דעלמא דעתי, ושולח הוא רק ניצוצים קלים להאיר את דרך רוחא דעלמא דין כשהוא הולך במישרים. אם אני מעריך, בעצם מה שהרב אומר פה, שגם ברוח הקדושה של האדם יש שני חלקים. יש רוח הקדושה של האדם שאומר לו, טוב, תלמד פרשת שבוע, תלמד משנה, תלמד גמרא, תלמד ירושלמי, תלמד דברים שנוגעים לחיים שלך. ויש רוח דעלמא דעתי, רוח גבוהה, גדולה, שלוקחת אותו למקומות רוחניים גבוהים מעל החיים שלו, וגם בין הרוחות האלה יש גם סתירות, זה גם עולמות רוחניים, או שניהם בתוך קדושה, שניהם שייכים למדרגת הקדושה שבאדם, אבל במקומות שונים. והאדם צריך כאן כן ליישב את עצמו, פה יש קצת מלחמה ביניהם, אלא שהיא כבר מלחמה של שלום. האדם מכבד את עצמו, זה שני חלקים של קדושה, אבל גם בתוך האדם עצמו יש מאבק כזה, והרב מרחיב בפסקה הזאת לדבר על המדרגה של יצחק אבינו, שיצחק הוא רוח דעלמא דעתי, רוח של עולם הבא, ולכן על פי זה נבין כמה גמרות מיוחדות על יצחק אבינו, אבל אני לא רוצה להמשיך, אני רוצה לחזור אליהם. אחרי שראינו את המושג הזה של שתי הנפשות, אני חוזר לפסקה שלנו בפסקה ריש למדי. ריש למדי. ופה האדם, הרב חוזר לדבר על שתי הנפשות שבאדם, הנפש האלוקית והנפש הבהמית. הרב מרחיב את זה ואומר כך. הלימוד שהאדם הוא יציר מורכב ברוחניותו, משתי נפשות, נפש טובה אלוקית ונפש רעה בהמית, הוא אחד מהיסודות היותר נכבדים להארת הדרך של ההבנה האנושית במהות הנפש, והשביל היותר סלול לדרך החיים המוסריים השלמים. כשאדם יודע שיש בו שני כוחות, תדע לך קודם כל ממה אתה בנוי, מה יש בתוכך, וזה עצמו נותן לאדם שלוות נפש. למה? האדם יוכל למצוא קורת רוח תמידי על ידי זה, בין בשעת שלוותו בין בשעת איסוריו. בעצם יש באדם שני כוחות. האדם צריך לדעת איך לנווט אותם. כשהטובה מתרחבת, כשהאדם יש לו נטייה לטוב, נטייה ללימוד תורה, מה הוא צריך לעשות? הרי הוא מקשר את רעיונו בהנפש האלוקית, להרחיבה, להרימה ולחזקה. יש לי נטייה של קודש, ועכשיו לקחתי את הנטייה הזאת להעצים אותה.
וכשהמצוקה מתגברת, זאת אומרת, כשאדם מרגיש שיש כוח שמוריד אותו, ששואף למטה, כשהמצוקה מתגברת, הוא משים פנים אל הנפש הרעה הבהמית, לצחצח את זוהמתה. באותו זמן אדם צריך לעבוד, לתקן את עצמו, לצחצח את השיגים, את הקלקולים שיש בנפש הבהמית שלו. לשמוח במה שהיא מתייסרת, ועל ידי זה מתאהב. אדם צריך לתקן את עצמו ולדעת שזה עצמו שיש לו יצר הרע, שיש לו כעס, שיש לו קנאה, שיש לו התמודדות עם הכוחות הנמוכים של הנפש, זה עצמו מתאר אותו. כשאדם עסוק בלנקות את עצמו, זה ויכוח. איך אדם מגיע לטהרה? יש לו התמודדות, יש לו יצר של קנאה, יש לו יצר של כעס, יש לו יצר אחר, אדם מתמודד איתו. זה עצמו מזכך את האדם, מרומם אותו. מרגיל האדם בזה את עצמו להביט על מגרעותיו כעל דבר העומד מחוץ לעצמותו העיקרית. ובזה שופט את עצמו בצדק. פה הרב מחדש חידוש במבט, לא רק שאני מסתכל על עצמי בתור שתי נפשות, נפש אלוקית ונפש בהמית, אלא מי אני באמת? הנפש האלוקית. מי הכוח החזק בנפש שלי? הנפש האלוקית. אבל יש בי נפש בהמית. יש בי כוח כזה. אבל זה כוח משני, זה לא הכוח המרכזי. הכוח המרכזי שלי רוצה קדושה. יש בי עוד כוח, אני מתמודד איתו. יש בו תאוות ויש בו יצרים. הסכים עם זה? מה? הגורם מבין הסכים עם הגישה הזאת? אני לא יודע להגיד. אני חושב שזה נכון שהבסיס לפסקאות האלה זה באמת ספר התניא, אבל אני לא יודע אם יש בזה סתירה. הבעל התניא הבליט את זה, התניא זה באמת משמעות. כל תחילת ספר התניא בנוי על החלוקה הזאת. באמת הרב פה, כדרכו, לא כותב מקורות. הרב לא כותב זה לקוח מפה, זה לקוח מפה. אז זה נכון שזה לקוח מספר התניא. אבל אני לא יודע אם יש בזה סתירה. יש בזה נקודת מבט מיוחדת. מרגיל האדם בזה את עצמו להביט על מגרעותיו כעל דבר העומד מחוץ לעצמותו העיקרית. כשאדם יודע שיש לו כעס, קצת כעסן. אז מי אני? אני כעסן? לא. הנפש האלוקית שלי היא לא כועסת. יש בי נפש אלוקית שהיא לא רוצה כעס. שהיא נקייה. לפני שאנחנו אומרים, נשמה שנתת בי טהוריי, לדעת שעצם הנפש טהורה, ויש לזה חשיבות עצומה. כשאדם מסתכל על עצמו, אתה אומר, מי הוא? אז זה באמת פרשת השבוע שלנו. ההפטרה מרעישה. יש רש"י. בתחילת ההפטרה, בספר הושע, אז רש"י פה מביא כך. והיה מספר בני ישראל ככל הים, אשר לא יימד ולא יספר. והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני אל חי. רש"י מביא פה שני כיוונים איך להתבונן על הפסוק הזה. אומר רש"י ככה: מה עניין פורענות ונחמה סמוכים בדיבור אחד? פרק ראשון של הושע כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר על עם ישראל 3 נבואות של פורענות, קורא לנו ישראל, אני לא ארחם עליכם. פרק שני, נחמה, הופך את כל המילים שלו. ורבותינו פרשו בפסחים, הרגיש הושע בעצמו שחטא, על שאמר החליפם, עמד וביקש עליהם רחמים. ובספרי דברה פרשת וישב, שנינו רבי אומר, יש פרשיות סמוכות זו לזו, ורחוקות זו מזו, כרחוק מזרח ממערב. כי אתם לא עמי, והיה מספר בני ישראל ככל הים. מה העניין זה אצל זה? פה רש"י מביא איזשהו משל. הגמרא בפסחים, דף פ"ז, מספרת סיפור לא נעים. אמר, הקדוש ברוך הוא פונה להושע. יש למה, במדף
גמרא פסחים. אמר לו הקדוש ברוך הוא להושע, בניך חטאו. והיה לו לומר להושע, בניך הם. אתה אומר לי, בניך חטאו, מה עם ישראל הם בנים שלי? בניך הם. בני חנוניך הם. בני אברהם, יצחק ויעקב. גלגל רחמך עליהם. לא די שלא אמר כך, זה לשון הגמרא, אלא אמר לפניו, ריבונו של עולם, כל העולם שלך הוא. האווירם באומה אחרת. תחליף אותם. תחליף. יש לאדם לפעמים דרך, ירך, היום לא מתפקדת. תחליף את העצם. נתחיל, מחליפים. שום על הקדוש ברוך הוא. עם ישראל לא בדרך? תחליף. וואו. בשביל מה אנחנו בעולם הזה? שכזה שם שמיים. אם עם ישראל לא בכיוון, תשחרר אותם. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אעשה לזקן זה? מה אני אעשה? הוא לא איתנו. לא תבוא אישון. הוא אמר לו, לך וקח אישה זונה, והוליד לך בנים זנונים. ואחר כך הוא אמר לו, שלחה מעל פניך, אם הוא יכול לשלוח, אף אני אשלח את ישראל. שנאמר, ויאמר השם אל הושע, לך קח לך אשת זנונים, וילדי זנונים. וכתיב וילך ויקח את גומר בת דבליים וגומר. ותער ותלד לו בן. ויאמר השם אליו, קרא שמו ישראל, כי עוד מעט ופקדתי את דמי ישראל על בית יהוא, והשבתי ממלכות בית ישראל. ותער עוד ותלד בת, ויאמר לו, קרא שמה לא רוחמה, כי לא אוסיף עוד רחם את בית ישראל, כי נשוא אסר להם. ותער ותלד בן, ויאמר קרא שמו לא עמי, כי אתם לא עמי ואנוכי לא אהיה לכם. קיצר, מסלול של 3 נבואות פורענות. לאחר שנולדו לו 2 בנים ובת אחת, אמר לו הקדוש ברוך הוא להושע, לא היה לך ללמוד ממשה רבך, שכיוון שדיברתי עמו פירש מן האישה, אף אתה עבדו על עצמך ממנה. וואלה, אתה נביא, שחרר, תהיה בלי אישה. אמר לו, ריבונו של עולם, יש לי בנים ממנה, ואין אני יכול להוציאה ולא לגרשה. לא יכול לעזוב את האישה, זה המשפחה שלי, זהו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה שאשתך זונה, ובניך בני זנונים, ואין אתה יודע אם שלך אין, אם של אחרים אין. אתה לא יודע בכלל כמה נאמנות יש לאישה הזאת, שלך, לא שלך. כך, אתה לא מסוגל לעזוב אותה. ישראל שהם בניי, בני מכוניי, בני אברהם, יצחק ויעקב, אחד מ4 הקניינים שקניתי בעולמי. ואתה אמרת, אווירן באומה אחרת? מה עובר עליך? את האישה אתה לא מצליח לוותר, אז בנים של אברהם, יצחק ויעקב, כיוון שידע שחטא, עמד לבקש רחמים על עצמו. מצטער, ריבונו של עולם, אני רוצה להתוודות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עד שאתה מבקש רחמים על עצמך, מבקש רחמים על ישראל, שגזרת עליהם 3 גזרות בעבורך. עמד וביקש רחמים, וביטל גזרה, והתחיל לברכה, שנאמר, והיה מספר בני ישראל ככל הים וגומר, והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני אל חי. ונקבצו בני יהודה ובני ישראל יחדיו וגומר, וזרעתי עלי בארץ, וריחמתי את לא רוחמה, ואמרתי לו לא עמי אתה. מה גורם לעם ישראל לחזור בתשובה? והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני אל חי. רש"י מסביר, זה לא אחרים, זה אותם עצמם שהם נראים רשעים, יחזרו בתשובה. מה גורם להם להגיע לתיקון? התשובה היא, יש להם נשמה אלוקית. הפנים שלהם טהור, כלום לא יכול לעזור. מביא את זה המהר"ל בפרק י"א, מנצח ישראל, את כל הגמרא הזאת. מה זה אומר לנו הגמרא הזאת? הושע אומר, החליפם באומה אחרת. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו?
אין דבר כזה להחליף את עם ישראל. עם ישראל, המהות שלו היא טובה. המהות שלו טהורה. אי אפשר להחליף. זה קודש קודשים. ואז מביא המהר"ל שאלה של הרמב"ן, למה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ולא כתוב שאברהם אבינו צדיק, כמו שכתוב על נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו. תגיד לי, למה הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם אבינו? תספר עליו, תגיד משהו, הכנסת אורחים, משהו, תן לי משהו. מה יש באברהם אבינו? אומר הרמב"ן, לא מהרמב"ן. הרמב"ן יש לו תשובה, אומר המהר"ל, התשובה היא שהבחירה בנוח היא בחירה בתור אדם פרטי, ולכן כתוב שהוא צדיק. אבל אברהם אבינו זה בחירה כללית, וכאן שהיא בחירה כללית, לא מוזכר שהוא צדיק, כי זה לא משנה אם הוא צדיק. הקדוש ברוך הוא בחר בו כי ודאי הוא טוב, אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא שזו בחירה אלוקית, ובחירה אלוקית היא לא משתנה. וזה המהות של עם ישראל. עכשיו, אם אנחנו מבינים שזה המהות שלנו, אז המבט שלנו על עצמנו צריך להיות כזה, שאנחנו יודעים שהתוכן הפנימי שלנו הוא הטוב החזק ביותר שיש. מרגיל האדם בזה את עצמו להביט על מגרעותיו, והדבר עומד מחוץ לעצמותו העיקרית. המהות שלי היא טוב גמור, ובזה שופטו את עצמו בצדק. והשאיפה להפוך את הטבע של הנפש הבהמית לעילוי לטובה וזיכוך היא חטיבה של עבודה חשובה. יש לנו משימה בחיים לנקות, לזכך את הנפש הבהמית שלנו. שהאדם מרגיש תמיד בכל עומק הווייתו את נחיצותה, ובזה ימצא את עצמו תמיד עובד עבודה מועילה, צריכה לו ולעולם בכל עבודת הקודש. אין לאדם מנוח מלתאר ולזכך את הנפש הבהמית שלו. שכולן עולות לזיכוך כל הנדרש לזכך. האדם כל הזמן יש לו משימה של טהרה, של זיכוך, של המידות שלו. טוב. כי גדול יום ישראל. כן. כשאנחנו זרועים, אז אנחנו זורקים את החידה, מה בוכים. אחר כך יוצא מזה לכת. בטובתנו, אז... ישראל, אתה אומר שזה מלשון זריעה? מה? ישראל. פסקה הבאה, אבל... זה פסקה הבאה. ויש ל"ו? כן, במצולות הנפש. יש אדם שמרגיש את מהות הנפש הרעה. הנפש הטמאה שבקרבו. ומתוך כך הוא מלא מרורות על נפשו. אדם מרגיש חזק שיש בתוכו נפש טמאה. יש בתוכו כוח חיים פנימי לא טוב, שלילי. נזק. מרגיש בתוכו יצר רע עמוק, כוח של טומאה בפנים. אבל צריך הוא לשום אל ליבו, כי לעומת הנפש הטמאה, יש בו נפש אלוקית טהורה, קדושה ונשגבה. הנפש הטמאה לא עומדת לבד, אין דבר כזה. גם אם אתה מרגיש מאוד חזק את הנפש הטמאה שבקרבך, יש לידה נפש טהורה. יש בו נפש אלוקית טהורה, קדושה ונשגבה, ולפעמים, מפני ההשתלמות של גילוי האור של הנפש האלוקית, מתגברת גם כן הנפש הטמאה. לפעמים כשאדם מרגיש התגברות של הנפש הטמאה, זה לא כי הנפש הטמאה מתגברת, זה דווקא כי הנפש הקדושה מתגברת. אבל זה לעומת זה עשה אלוקים. כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. זאת אומרת שיש צד כזה, שכשאדם מתגבר עם נפש טהורה שמתרוממת, כוח הטומאה גם מתגבר. ואדם צריך לדעת שכנגד ההתגברות של כוח הטומאה, הוא לא צריך להגיד, וואי, אני כזה נורא, אלא זה מכוח הקדושה שהתווספה בו. ולפעמים מפני ההשתלמות של גילוי האור, של הנפש האלוקית, מתגברת גם כן הנפש הטמאה, ומשתדלת להודיע את מהותה, אשת פתיות אומיה. התפקיד שלה להיות האישה המפתה. היא מורידה את האדם, אבל זה לא המהות שלך. ליד הנפש הזאת, ליד האישה הפתיה,
יש את האישה הנאמנה שקוראת לאדם להגביל את הקדושה שלו. מה אדם צריך לעשות? הוא לא מרגיש טוב, הוא מרגיש שיש בו כוח טומאה שמוריד אותו. והאדם בחוכמת אלוקים אשר בקרבו, יש לאדם חוכמת אלוקים, כוח אלוקים של חוכמה, של תורה, של מוסר, ידע איך לקחת שבי את כל החיל והכוח. יש פסוק ידוע, יש בו שם קדוש, יוצא מהפסוק חיל בלה והקיאנו בבטנו יורישנו אל. ראשי תיבות של שם קדוש שמוציא את הקדושה מתוך הטומאה, חיל בלה והקיאנו. והרב פה הוא רומז לפסוק הזה, חיל בלה והקיאנו, שבעצם יש לנו עימות בין הטומאה שלוקחת ניצוצות של קודש מהאדם לבין התפקיד של האדם לשאוב אותם בחזרה, את הכוחות האלה שהוא איבד. והאדם בחוכמת אלוקים אשר בקרבו ידע איך לקחת שבי את כל החיל והכוח, כל הכישרון והרעיון, כל השיח והשיג אשר לנפש הטמאה, ולשעבד הכל לשורש הקודש. דווקא אם אתה רואה שהנפש הטמאה מרימה ראש, זו הזדמנות לקפוץ עליה ולשאוב ממנה, לקחת ממנה כוחות. על ידי מה? על ידי חוכמת אלוקים, על ידי תוספת של תורה ומוסר. מי שאין לו חוכמת אלוקים, לא למד תורה. זה בעיה. בעיה, אדם בלי תורה מאוד מאוד קשה לו להתגבר על הכוחות האלה שמורידים את האדם. בלי תורה זה מאוד קשה. לפעמים בכוח מצוות אדם יכול, בכוח חסד, מעשים טובים, מסירות נפש, אבל בראש ובראשונה זה תורה. ואז יודחו השיגים הגמורים וילכו להם וירדו למצולות ים הנפש לשכון שמה מבלי צאת ובוא. בצדדים של טהרה זיווי אורי הקודש שנבלעו במצודת הנפש הטמאה יצאו לחופשי. האדם מגביר את אור התורה שבו, תור הקודש שבו, מוציא לחופשי את כוחות הקדושה שנבלעו בטומאה. מה שהוא פספס, מה שהוא איבד, מה שהטומאה התגברה עליו, הוא מזנק, הוא נלחם, והוא מוציא אותם לאור. יצאו לחופשי וידבקו באור הנפש האלוקית, להגדיל את פאר הקודש באור שבעתיים. התפקיד שלנו להגביר את הנפש האלוקית. אבל לפעמים זה מגיע דווקא דרך זה שהנפש הטמאה שבאדם, הנפש הבהמית שבו, מרימה ראש. זאת אומרת, אני נמצאת פה, עכשיו אני אזנק עלייך. האדם צריך לדעת בתוכו להגביר את אור האלוקים שבקרבו, חוכמת האלוקים שבקרבו, ועל ידי זה לשאוב כוחות מהנפש הטמאה, לשחרר את הכוחות הקדושים שבו, לחזק את הקדושה שבתוכו. טוב, עכשיו כיוון אחר לגמרי. זה קשור גם כן, כל זה הרב כותב כהקדמה למהלכים של תיקון המידות. פה הרב קורא לפסקה הזאת התיקון הנשמתי. נזכיר ביום הזה, יום ירושלים, שהרב הנזיר קיבל על עצמו בנדר שהוא לא יוצא מהדירה שלו מרגע שהכותל המערבי נפל בידי זרים במלחמת השחרור. הוא קיבל על עצמו בנדר שהוא לא יוצא מהבית עד שירושלים תשתחרר. 19 שנה הוא לא יצא מהבית. כמו חוני המעגל, הוא אמר, אני לא יוצא מהבית עד שירושלים תשוחרר. ובבוקר בא אליו הרב גורן. והרב הנזיר היה לו בית כנסת בבית. הרב גורן שהיה בדרך לכיבוש ירושלים, היה חתנו, הרב הנזיר התחיל לפני כן. הוא היה מאורס לאשתו 12 שנה. הנזיר. הרב הנזיר. לפני מלחמת העולם, הם התארסו ברוסיה, נפרדו דרכיהם, הוא הצליח לעלות לארץ, היא נתקעה שם, הוא החזיק תמונה של המאורסת שלו בארנק. הם היו מאורסים 12 שנה. בזמן הזה הוא הכיר את הרב קוק, והוא היה איש קדוש.
קדוש, קיבל חזיונות אלוקיים. ואז הרב סידר את השידוך. היא עלתה לארץ, והרב קוק סידר את השידוך ביניהם. והרב נפגשים, והוא יושב מולה ושותק. אז הרב קוק אמר לו, אתה התחייבת לדבר. אז הוא אמר מילים ספורות, כמו מהתנ"ך. שתינה. ואמר ככה כמה מילים, והם התחתנו. נולדו להם בן ובת. הבן היה הרב שר ישוב, שהיה הרב של חיפה, הוא עצמו היה נזיר מבטן עד גיל 17. הרב שר ישוב. 12. 12? עד הבר מצווה. יכול להיות. והבת, הרבנית צביה, היא הרבנית גורן. אותה עם הרב גורן. ובאותם ימים הרב הנזיר, הוא ערך את הספר, את תורות הקודש, הוא נתן את הכותרות, והרב הנזיר קיבל לעצמו לא לצאת מהבית. היה לו בית כנסת בבית, הרבנית הייתה מעריצה שלו, הרבנית של הרב הנזיר, אשתו, הייתה יושבת לידו בשיעורים. הרב ולדמן והרב דרוקמן קיבלו מאוד מהרב הנזיר. ראו אצלו רוח הקודש מהלכת בחיים, הוא היה אומר לתלמידים, באמצע שיעור יושב, תעמדו, רב צבי יהודה עובר ברחוב. היה הרב רצים לחנות, רואים את הרב צבי יהודה הולך בכביש לבד. הוא אומר להם, תעמדו. אין דברים. והדמות הפינית הזאת, הוא בבית שלו, ואז הרב גורן עובר, נכנס אליו לבית כנסת, מוציא מהבימה את השופר, שיהיה לו שופר לכיבוש ירושלים. הרב גורן היה שתי רגליים על הקרקע. ידע שהוא חי את החלום. גם צנח. מה? גם צנח. כן. לא בקרקע. כן, הוא ידע שהוא צריך שופר, הולכים לכבוש ירושלים שיהיה איתו שופר. לקח איתו את השופר, ואז בזמן כיבוש ירושלים, הרב גורן עם השופר הזה, זה השופר שהוא תקע איתו בכותל. על גבול שופרו של משיח כמעט, ואז הרב גורן בערך את הברכה שלו. זה סיפור על השופר הזה שהוא הגיע ממרוקו. גם מרבי דוד הכהן. סקאלי. בדרך פלא זה הגיע לנזיר עד ש... הוא אמר, זה למשיח. זה למשיח, כן. זה לירושלים. אז זה היה היום, ואז המ"פ שכבש את הר הבית, זמוש, שהוא היה בעברו תלמיד במרכז הרב, שלח את הקומנטר שלו, תבינו אז איך חיו. היום, תדמיינו מ"פ בצבא, ששולח ג'יפ להביא את הרבנים שלו מהישיבה. הזוי, אין דבר כזה בחיים. לגמרי. אז היום זה כבר לא הזוי. אז, היום יכול להיות. אז, כן, ראש השב"כ שולח את ה... לפני שנה זה היה. ראש השב"כ שולח הליקופטר להביא את הרב שלו. קיצור... ראש השב"כ שהתמנה ויכול לעשות את זה. בעזרת השם. קיצור, הוא שולח אותו להביא את הרבנים שלו, את הרב קוק ואת הרב הנזיר. הוא אומר לנהג שלו, תביא אותם, 19 שנה הרב הנזיר לא יצא מהבית, היום הגיע הזמן לצאת. ואז הוא מביא אותם בקומנדקר הזה, והם הולכים, עוד יש עיריות, ונכנסים לעיר העתיקה, מגיעים לכותל המערבי, ביום הזה של כיבוש ירושלים. איזה מסירות נפש למען הגאולה. אתה בוא מתאר איך הוא רואה את שני הזקנים האלה בכותל. שם הרב צבי יהודה אמר את המשפט שלו. הוא לא הבין מאיפה הם הגיעו. יש אבנים, יש אנשים עם לב של אבן, ויש אבנים עם לב אדם. משפט שרב צבי הטבע. כן. עמד הזקן מול הכותל, ככה אומרים. עמד הזקן מול הכותל, זה משפט של הרב צבי יהודה. הוא טבע את המשפט הזה, יש אבנים עם לב אדם. אז היה מול האבן, עצמותיכם תפרח או משהו כזה? יש עוד איזה כתובת, אני לא יודע אם זה שם ראו את זה אז, אבל
הרב צבי אמר שמצווה לראות את האבן הזאת, אני היום לא יודע באמת איפה היא נמצאת, שזה כתובת כזאת מספר ישעיהו עם הפסוק הזה של נחמה. ולמה אני מזכיר את כל זה? כי הרב הנזיר פה מדבר על מושג שנקרא התיקון הנשמתי. ופה הרב מדבר מה המשמעות של גלגול נשמות על הנפש. ואני רוצה להסביר משהו. המושג גלגול נשמות, פסקה ז', זה מושג שמופיע בקבלה, בחסידות, בכמה עניינים. לא מופיע ברמב"ם, לדוגמה. זאת אומרת, הרמב"ם בי"ג עיקרי אמונה, הרמב"ם בספרו בכלל, לא מזכיר שיש דבר כזה גלגול נשמות. יש אנשים שקשה להם להאמין בזה. גלגול נשמות? לא חייב. אתה לא חייב להאמין בזה. זה לא אחד בי"ג עיקרי אמונה. אבל זה מאוד מאוד עוזר להבין מה עובר על האדם בנפש. יש כמה סיפורים נפלאים מאוד על הבעל שם טוב, שהם ככה, לפעמים פתחו לי ממש שמועות את ההסתכלות שלי על העולם, מתוך ההבנה הזאת של גלגול נשמות. נראה קודם כל את הפסקה הזאת, אחרי זה נספר על זה איזה שני סיפורים ככה חזקים, על המושג של גלגול נשמות. אומר הרב ככה, מצד מצב הגלגול של הנשמות יכולים להיות חסרונות יסודיים בעצם הנפש. חוץ מאותן המגרעות שהגופניות ומזגי הגורמים. זאת אומרת, עד עכשיו על מה דיברנו? שבאדם עצמו יש שני כוחות. יש נפש בהמית ויש נפש קדושה. עכשיו אומרים לבן אדם... יש לו שק, הוא בא עם שק. בדיוק, חביבי. זה לא שאתה נולדת מאפס עם שתי נשמות. אתה בגלגול הקודם תעשת, הרבצת, הקפדת, עשית כך וכך, זה עכשיו עליך, אתה לא התחלת מקו האפס. אולי גם הפוך, אם עשית, או, יפה מאוד. יכול להיות שיש לך כוחות רוחניים פנימיים, יש לך כוחות רוחניים עליונים, אתה נפש של צדיק, יש לך נטייה לקודש, נכון? פה הרב מדבר על התיקון, והרב אומר דברים לא פשוטים. קודם כל, זה מטלטל קצת. והרב אומר באמת, זה טוב שאנחנו מדברים על זה בכל הפנסיונרים, הרב קוק אומר שעיקר העבודה של התיקון היא בפנסיה. למה? תיקון של הנפשות. אומר הרב, כל זמן שהגוף סוער, אתה בסערת החיים, איזה כוחות פועלים בך? אתה כועס בגלל הגלגול הקודם? שטויות בלבן. למה אתה כועס? כי היום הכניסו אותך. יש לך קשיים בפרנסה בגלל מה? זה ההתמודדות שלך עם העולם הזה. זה אשתך, זה הילדים, זה החברים. אבל יש שלב בחיים שעברת כבר, חלאס, אתה כבר לא נמצא בסערה של החיים. עכשיו, למה, מי הכוח? מה הכוח שמתעורר בך? בגלגול הקודם, בזמן מלחמת העולם השנייה מה עשית? מלחמת העולם הראשונה מה עשית? פה פתאום עובר כוחות פנימיים בנפש מתעוררים ואומרים, אנחנו רוצים תיקון על מה שהיה בגלגול הקודם. עכשיו אתה לא בסערה, אתה מרגיש שיש לך דברים פנימיים לתקן. יכול להיות גם תיקון הסבא או הדוד, שהם באים דרך האדם הזה לתקן אותם. הרב חי, אל תגלה הכל. זה דברים אנחנו לפי הסגולות שלנו. אבל זה לא כתוב שמישהו חוזר בתשובה, נגיד בגיל 30, לעומת מישהו חוזר בתשובה בגיל 70, אז התאוות שלו בגיל 70 הן פחותות ממה שהיה לו אז. חד משמעית, נכון לגמרי. כתוב אשרי, איך זה כתוב? על איש. אשרי, צריך לעשות תשובה באותו איש. יש לך פסוק. לא זוכר. כמו שאתה אומר, אדם צריך לעשות תשובה כשהוא צעיר, שכוחו במותניו, ולא אחרי שהוא כבר עבר לו הכוח לגנוב. נכון. אבל הרב ידבר פה, עוד נקרא את המשפטים בפנים, אומר הרב שבשלבים הסוערים של האדם, יש לו הרבה התמודדות עם הגלגול הזה שלו. הוא לא מרגיש את דברים פנימיים. אבל יש שלב שבו אדם, כמו שבשביל להרגיש
בשביל לשמוע דברים צריך שקט. אם נהיה בשקט רגע, נשמע את המזגן. כשאנחנו מדברים, אנחנו לא שומעים את המזגן. נהיה ברגע בשקט. עכשיו אפשר לשמוע את המזגן. כשאדם נהיה בשקט, העשייה שלו, אתה יכול לשמוע את הקולות הפנימיים בתוכו. אומר הרב, אדם לא... יסוד ההתבודדות. נכון, נכון. אדם לא יכול לשמוע את הגלגולים הקודמים כל זמן שהוא בסערת החיים. מצד מצב הגלגול של הנשמות יכולים להיות חסרונות יסודיים בעצם הנפש. חוץ מאותן המגרעות שהגופוניות ומזגי הגורמים. וגם זה אפשר להתרחש. ייתכן מאוד שכל זמן שכוחות הגבייה הם איתנים, כל זמן שהגוף שלנו פעיל, חזק, סוער, ותאוות הגופניות סערות ועומיות הן, אדם עסוק מאוד בעצמו, בגוף שלו, עם תאוותיו. אין ההשפעה הנפשית הגבוהה ניכרת. הוא לא מכיר את ההשפעה הפנימית של פעם, שאינה יכולה להשפיע משלה, לאחר שיש זרם אחר, העומד וסואן בחיים. הכוח של החיים עצמו מספיק חזק ועוצמתי. אבל אחרי השיקוט של המיית החיים הבשריים, אחרי שהאדם נרגע מהתאוות החיצוניות ששוצפות בתוכו, אז מתעוררים החסרונות הנשמתיים. אז הוא מרגיש חסרון פגמים בתוך הנפש, מתכונה הקודמת, ואז מגיע התור לעצם התיקון הנשמתי. מה שכל ההקדמות של ההדרכה המוסרית המכוונת נגד הכוחות הגופניים היו רק פרוזדור לעבודה יסודית זו. כל מה שהאדם עובר בתיקון המידות שלו זה הקדמה לתיקון הנשמתי. למה? כי התיקון הנשמתי הוא בעצם הנפש, תיקון פנימי ועמוק. זה מאוד מאוד מעניין. אדם צריך להגיע לשלב כזה, שבו אומר, אני מרגיש בתוכי שיש לי לתקן מבפנים. לא יודע בדיוק מה זה ההרגשה הזאת, אבל יש איזשהו כוח, אנחנו סוחבים משהו. כל אחד סוחב משהו. אני רוצה לספר שני סיפורים. נתחיל עם הסיפור הפחות נעים. יהודי אחד בא לבעל שם טוב ואמר לו, יש לי צרות צרורות בחיים, צרות צרורות. אמר לו הבעל שם טוב, סע לעיירה הזאת והזאת ותמצא את האיש שנקרא כך וכך. ואז מה יהיה? תמצא אותו. האיש הזה נסע לעיירה הזאת, חיפש את האיש שנקרא כך וכך, לא מצא. הלך, שאל, אף אחד לא מכיר. שאתה אמר, אבל שם טוב עבד עליי, אמר, שלח אותי. האיש הזה בצערו הלך לבית העלמין, הנה הסתובב שם בצער, אמר לו, הקדוש ברוך הוא, לא חסר לי צרות בחיים, רציתי פתרון, הקדוש ברוך הוא. בעל שם טוב שלח אותי לפה ואין פה איש כזה, מה יהיה איתי? ואז תוך כדי התבודדות, מישהו מניח עליו את היד, השומר של בית העלמין. שואל אותו, מה קרה? מה אתה מסכן? מה עובר עליך? אמר לו, תשמע, יש לי צרות צרורות בחיים, והבעל שם טוב שלח אותי לעיירה הזאת למצוא מישהו. האיש הזה לא קיים. אמר לו, מה השם שלו? אמר לו, כך וכך. אמר לו, הוא לא בחיים. הוא מת מזמן. זאת אומרת, אמר לו, בוא אני אראה לך. קח אותו ביד, הביא אותו לקבר. זה האיש, הוא מסתכל על המצבה, מה כתוב? את השם שהוא מחפש, הנה הוא. הוא אומר לו, ומה היה האיש הזה? והוא, מה היה? רשע מרושע, רשע מרושע, איש רמה על הלב, פגע באנשים, גזל, גנב, עשה נזקים. אז איך הוא יעזור לי בחיים? איך הוא יעזור לי? מה הבעל שם טוב שלח אותי? מה הוא רוצה ממני? חזר לבעל שם טוב. אמר לו, רבי, הגעתי לעיירה הזאת, מצאתי שזה איש שנפטר כבר, מצאתי את הקבר שלו, וראיתי עליו שהוא היה בן אדם נורא ואיום. הלך לעזור לי בחיים. שאל אותו הבעל שם טוב, אתה נפטר, היית? אמר לו, בשנה זאת וזאת. מתי אתה נולדת? אתה יודע? שנה אחר כך. אמר לו הבעל שם טוב, זה אתה.
עכשיו אתה מבין את הצרות שיש לך בחיים? זה הכל. זה סיפור אחד. סיפור שני, מיוחד מאוד. הבעל שם טוב פעם הגיע לאכסניה אחת וראה שיש התקהלות. תסתכל מה ההתקהלות. ראה שהם דנים שם על אבז, אם הוא כשר או לא כשר. אבז שנשחט, דנים עליו אם הוא כשר או טרף. התקרב הבעל שם טוב ואמר, הבן של בעל הבית, הוא יגיד מה הדין של האבז הזה. כולם שם גיחכו, שם בצד שכב הבן של בעל הבית, צמח, 19 שנה הוא צמח. שוכב צמח, לא יכול להביא תחת. מסתכלים על הבעל שם טוב, צמח. אמר הבעל שם טוב, הוא יגיד. פתאום הוא נעמד, הצמח, התקרב אל החבורה הזאת, הסתכל על האבז ואמר, כשר. חזר למיטה ונפטר. כולם הסתכלו על הבעל שם טוב. מה היה פה? מה זה הדבר הזה? מה היה פה? אמר להם הבעל שם טוב, מעשה שהיה כך היה. היה רב קהילה אחד, צדיק תמים. ערב יום כיפור, שם על עצמו קיטל, שם טלית, והלך לכל נדרי, ככה, זמן לפני כניסת יום כיפור, כולו אחוז בסרפים, בדרך עוצרת אותו אישה אחת, ואומרת לו, כבוד הרב, יש לי שאלה לשאול. היא באה עם אבז שחוט, לשאול אותו עם האבז כשר. הרב מסתכל עליה, הוא אומר, נראה לך שאני עם הקיטל והטלית עכשיו מכניס את האדם לתוך הקישקע שלו עם הדם והכל בשביל לבדוק. למה את צריכה את האבז? הוא אומר, זו הסעודה מפסקת. הוא אומר, הסעודה מפסקת, תקחי מהבית שלי. האבז הזה תחמירי, תבדקי אותו בפח, יש לי סעודה מפסקת מאצלי מהבית. בבקשה, הנה, מתנה. לקחה הסעודה מפסקת מהבית שלנו. עברו שנים, הרב הזה נפטר לבית עולמו. הגיע לשמיים, מצאו בשמיים שהוא צדיק תמים. צדיק תמים. חרבות גן עדן. ואז נשמע בשמיים צפצוף. מישהו מצפצף, מסתכלים מי מצפצף. האבז, מה אומר האבז? בגלל הרב הזה אני לא קיבלתי את התיקון שלי. למה? מה היה התיקון שלך? התיקון שלי היה שיוכלו אותי בסעודה מפסקת. הרב אמר, מה? אני אבדוק, אני אתלכלך, אני זה, לא בדק אותי. לא אכלו אותי בסעודה מפסקת. לא קיבלתי את התיקון שלי, בגללו. מעלים את הדין שלו לבית דין של מעלה, ועוזרים על הרב שהוא צריך לחזור בגלגול לעולם הזה. הרב אמר, לא יקום ולא יהיה. ואני מה זאת אומרת? הוא אומר, איך לחזור לגלגול? 80 שנה חייתי בעולם הזה. כל החיים שלי עבדתי על תורה, עבודה, מילות חסדים, הגעתי לאן שהגעתי. עכשיו לחזור לעולם הזה בשביל אבז אחד? אני יודע איך אני נכנס לעולם הזה, אין לי מושג איך אני יוצא. למה לעשות את זה? החזירו אותו לבית דין של מעלה, דנו אותו בית דין של מעלה, ואמרו לו ככה, אתה תחזור לעולם הזה, אנחנו מבטיחים לך שחוץ מלתקן את העניין של האבז הזה, אתה לא תקלקל בכלל. ואז אומר הבעל שם טוב, יורד לעולם ילד כזה שהוא צמח, הוא לא מדבר, הוא לא עושה כלום, והוא בא לעולם בשביל להגיד מילה אחת. איזה? קשה. קשה. אומר הבעל שם טוב, זה הסיפור. עכשיו, הסיפור הזה באמת הפך לי את הקרביים. בעצם אתה מסתכל על העולם הזה, אתה אומר, קרה כך וכך, זה לא מסביר לנו הכל, למה ההורים שלו גידלו ילד צמח 19 שנה ולמה, אבל זה פתאום מסביר לנו שאתה רואה דברים בעולם הזה, אתה אומר, קרה פה כך וכך, קרה כך, אתה מלא שאלות, אבל הקדוש ברוך הוא יש סדר, הקדוש ברוך הוא יודע שהילד הזה בא לעולם שיתקן משהו מסוים, זה הסדר שלו. והמושג הזה של גלגול נשמות עוזר לנו להביט על העולם בעין אמונית עמוקה, להבין שאנחנו רואים בעולם הזה קומה מאוד מאוד מסוימת. אז פה הרב מדבר על התיקון הנשמתי, על עומק הנפש, על התיקון הפנימי בתיקון המידות. אבל באמת, כל המבט האמוני שלנו על העולם
מסביר לנו שהרבה פעמים אנחנו לא מבינים דברים, ודי. ואנחנו נזכיר שני דברים קטנים, אני מסיים. אחד, על 24,000 תלמידים של רבי עקיבא, שמופיע, מי שבעצם חשף בעולם מאוד העניין של גלגול הנשמות, יש מושגים במקור בתורת האריזה, אבל הרבה דברים שקשורים גם לתנ"ך, הרימה מפנו. הרב מנחם עזריה מפנו, היה מגדולי ישראל לפני איזה 400 שנה. הוא גאון גם בפשט, יש לו הרבה תשובות, השח מביא אותו, אבל גם בקבלה, כל מיני אמירות של גלגולים ודברים מדהימים, איך סיפורים מהגמרא עם המשך של התנ"ך, סיפורים מדהימים, והוא, כל מיני דברים מהתנ"ך, הוא אומר לו לאן הם שייכים. והוא אומר ש24,000 תלמידים של רבי עקיבא הם תיקון של 24,000 בני שמעון שנהרגו בסיפור של זמרי בן סלול. הוא מסביר למה. רבי עקיבא, תיקון של מי הוא, ולמה? סיפור אחד. דבר נוסף... רגע, לכאורה הם לא מתו בגלל שלא נהגו כבוד, אלא כמעט תיקון? נכון. גם שלא נהגו כבוד, הרב קוק לא מסביר ככה. הרב קוק מסביר שהם נהרגו במרד, ולמה? זה עוד סיפור. אבל בעצם הם צריכים למות. יש פה איזשהו סיפור, על 24,000 הם צריכים למות. זה חלק מהתיקון שלהם. ודבר נוסף, שהרב חרל"פ, בזמן מלחמת העולם, ראשונה, מקבל בכותל חיזיון. בחיזיון הזה אומרים לו, שהוא הרב חרל"פ, קשור עם נשמת יותם בן עוזיהו, והרב קוק מנשמת חזקיהו המלך. אז כל אחד מהם להבין מה ולמה, כשהרב קוק היה חולה, הוסיפו לו את השם חזקיהו. כיוון שהוא לא עברי, השם הזה לא נשאר. אבל זה חלק מהעניין. מה זה, מה התפקיד של כל אחד, מה עניינו. אז יש עוד מה להרחיב, אולי נפתח פעם הבאה עוד קצת בגלגול נשמות. זה נושא באמת עמוק ומעניין, אבל זה קצת להתבשם במבט שלנו על העולם. לפני תיקון המידות שלנו, להבין שהמבט שלנו על העולם הוא כל כך מצומצם, לדעת שיש מעבר. עד כאן. חזק וברוך.